מה כוכבים כאן בטופס לערוץ, היום אנחנו משחקים, ומי שמכיר מכיר, מי שלא מכיר יכיר. סבבה? אז סליחה על התאורה, פשוט אם אתם לא שמים לב, עברתי מקום לסלון. כן חברים, עוד מעט ככה אני אעבור לחדר שלי. אל תתייחסו, יש לי פה תאורה על הפנים, אבל לא נורא, בסדר? וואי, איזה מעליב, לא רוצים להיות איתי. לא נורא, אני אקרא אותם באיזושהי צורה. כן, יודעים, לא רע בסך הכל, מקום סביר לגמרי, אוקיי? אוקיי, יש. יאללה חברים, אני אבחר בזה, אני אגיד לכם, נבחר בזה. סבבה, אנחנו מתחילים חברים. לא משנה, לא בחרו במה שאני רוצה. פאק, לא, אני מפחדת. אתם רואים את הכחול הזה? אמרתי לכם, משהו חשוד. לא נורא, חברים. יש לי פה מישהי פרויט, טיל, סקקה. הנה, עכשיו. מה? וואו. במציאות? יש לי מיליון סאבים. הוא יפה מאוד, אתה מיליון סאבים, אה? אל תחשבו שזה במציאות. חס וחלילה. אני חשבתי על הכל, כן? יש לי תוכניות מתחת לקסקסים, טוב, למרות שאין לי כזה קסקסים. יש לי אור, ברוך השם. נו באמת, שבת שלום, ברוך השם שבת שלום, למה הוא לא רגע אותי, אלוהים ישמור. פקו מלחין. לא מודע לזה. Go baby. יאללה חברים, אנחנו נעשה, כמו שאתם רואים לתוצאות למעלה. כן, אני אגיד לכם מה, זה לא כזה עוגן ולא כזה פייר, אפשר להגיד. אני רואה במו עיניי, בעיניים שלי. אני ארדוף אחריו. כן, בקיצר, כולם רואים שזה כבר ידוע. לא, למרות בראונד הקודם הייתי לבד. אני הולכת להרוג אותו עם הפצצה. מה זאת אומרת עם הפצצה? תגלו בהמשך, תגלו עכשיו. לא, בבקשה. נגמר הזמן. נגמר הזמן. איזה מזל. In the house pump. סקאר עם... יש, let's go חברים. התוצאה היא 0-3 חברים. אנחנו צריכים להגיע עד 5. למה זה לא עולה לי למעלה? אם לא ברור השם, אז מה זה יהיה? שבת שלום. מה זה יהיה? תגידו לי. סליחה שאני צועקת, אני פשוט בטראומה פה של החיים.
in the house לול. אוקיי. ושבם. פגעתי חברים. פגעתי. אני לא כל כך ציונית אני רואה, ראיתי. אני ראיתי. in pop it. those in lol. one lol. יש. עוד אחד חברים. עוד אחד. נו באמת. טוב, נעזוב את זה עכשיו. איפה? הנה הסטלן הזה, חושב שהוא יכול להתחמק ממני, גם אתה סטלן קטן. אני רואה. אתם. מה יעשה אחד וואו. מה יעשה אחד שמגלה שהוא לא יכול. נגדם. נגד המטורללים האלה. אני אפילו קשה לי להגיד את שמם. לא, אוריאן. in the house, in pop it house. אחד מת. one lol. גם השני. וואו, pop it. רובלוקס. רותח לי. לחיצת יד אני מנצחת. עם כל הידיים שלי. אני מנצחת. עם שני ידיים אני יכולה לעשות הכל. וואו. היי, האו. איי. וואו, אוקיי, די-ג'יי, עזוב אותי. ובום. לא. חברים. האם זה קורה? האם אני אצליח? אני לא הצלחתי, אבל להכפיל את זה ב5. אני מכפילה את זה, יאללה. יואו. כן. שמעת תאורה. כן. בוא הגרלה אחת. למזל, הגרלה. 0% סיכוי. לא כולל לא השפעה שלי. אני בא לשם. בצד המלאכים. חברים, תגידו לי אם אתם רוצים חלק 2. פופי. כוח להעלות את הסרטון הזה. אני אעלה אותו עוד מעט כזה. טוב, חברים, בואו נבדוק מהר. אנחנו על 9 דקות, חברים. 9 דקות שאנחנו משחקים בזה. וכולה 2 משחקים. זה כאילו זה המשחק השני. כן, אם לא מחשיבים את זה, עשיתי רק משחק אחד, חברים. 9 דקות של משחק לא ראיתי כזה בחיים. בוא נראה מה יש להם. נו באמת. וואי, חשבתי, אתם רואים את זה? חשבתי שיש שם איזה בן אדם, ככה מסתתר, אבל לא ידעתי. עזבו.
וואו, וואי, אני מכירה את זאת עם הספר על הראש. היא אחת הטובות. ראיתם את זה? תגידו לי, ראיתם את הדבר הזה? טוב, אוריאן, מספיק עם השירים. טוב, ולהיות טובה. חם לי. שחם לי אני לא טובה. שחם לי אני לא טובה. וואו, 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 וואו. שחקנית מלידה. בעוד פרגון, לא, לא. מה זה? זה או שאני צ'יטרית, זה או שהיא צ'יטרית. אוקיי, הגעתי למסקנה, היא צ'יטרית. אין לי באגים במחשב, כן? זה האינטרנט שלה. בוא ביטלה איתם. חברים, זה 3-3. אני לא רוצה לשגר עכשיו מוכנים. 1, 2, 3, שגר. 1, 2. לא רואה כלום. מכת חושך. כן, וואלה. חשב שלא ריקודים בעם. אנחנו אוריאן ננשום, אנחנו הולכים לעשות את זה. קדימה, אוריאן. אוקיי, עליה זה תמיד פוגע. איכשהו. תעשו לקילר פאמפ. לא פאמפ. נו, איך קוראים? לא, קרוב לפיקקס. קרוקט. לא משנה. קרוטה. וואי, מכריע. חברים, מכריע. אוריאן, להתרכז. בטח גם, תעשי את הכי טוב שלך. אוריאן, לפגוע, אני רואה אותך. לא, אוריאן. מה למדת? וואי, אני רוצה כאילו זה סי גינס, מה שאני עומדת לעשות פה. כן. is the מאמן. חרטו. ובום. פדופיל. כן, הצ'אפה. דומה הצ'אפה. חברים, אני שוקלת לסיים את הסרטון. טוב, חברים. מי. לגנוב. אוקיי, חברים. בוא נראה מי הספיק לנו לעשות משחק. בוא נראה. טוב, חברים. נשאר לנו עוד 2 דקות לסרטון. לא, נשאר לנו דקה לסרטון, חברים. אז אני מציעה שאני אראה לכם איך קוראים למשחק. שנייה, חברים. אוקיי, זה השם של המשחק. סבבה, אני אתן לכם. הנה, חברים, אם אתם כולכם רוצים לשחק בו, בשמחה, חברים, סבבה? אז כאן הייתי אני ואתם הייתם בעוד סרטון של הערוץ, אז יאללה ביי.